פגשתי את אדרים ומוישי לפני שנה, אז לא גייסנו שקל. זוכר את הפעם הראשונה שפגשנו את מוישי, הוא דופק לנו בדלת על הדירה בבני ברק. פאסט פורוורד, 7 שנים אחרי, אלמנטור היום מפעילה יותר מ-7% מהאינטרנט, יותר מ-300 עובדים בכל העולם. היום יש לנו מעל 100 עובדים בחברה, וגייסנו כמעט 30 מיליון דולר, בזכות כמה אתה כמו ישיבה אברהימי. גייסנו עד היום מעל 7 מיליון דולר בחברה. אנחנו מוכרים מיליוני דולרים כבר. כל המשקיעים הראשונים בחברה שלנו הגיעו דרך קמאטק, הם הכירו לנו את כולם. אני חושב שהכוח הגדול של קמאטק זה לעזור לך כיזם צעיר, לקחת את הרעיון שלך מהגראז' איפה שאתה יושב עכשיו בבני ברק בירושלים כהר ספר, ועד להיות היוניקורן החרדי הראשון.